10% מהאוכלוסייה הבוגרת, לא ילדים, סובלים מהפרעות קשב וריכוז, לא יבחנו אותם בילדותם, והם חיים כל הזמן הזה עם פגיעה באיכות החיים שלהם, בעבודה, בזוגיות, אבל זה אף פעם לא מאוחר להבחן, ובטח שלא להכיר את דרכי ההתמודדות, ואנחנו עושים את זה בעזרתה של דוקטור נעמי וורומברנד, שהיא מאמנת אישית להפרעות קשב וריכוז, ומנהלת מרכז להתמודדות עם בעיות קשב וריכוז אצל מבוגרים. נכון. ואנחנו עושים את ההבחנה הזאת. בהחלט. אני חושבת שהילדים איכשהו, יש איזו התחלת זרקורים, אבל המבוגרים, ואני היום אפילו אומרת חבר'ה בני 20 נגיד, הם מפוספסים, יש לנו כמה וכמה דורות של מפוספסים. מפוספסים באיזה מובן? שיש להם הפרעת קשב, שאיכות החיים שלהם היא לפחות 3 דרגות מתחת לאפשרות שלהם לחיות באיכות חיים, וזה פשוט לא קורה, כי הם לא מבינים שיש להם, לא קולטים שיש להם. איך זה יכול להיות שלא יבחנו אותם עד היום עם כל המודעות שיש בעניין הזה? קודם כל, המודעות הזאת התחילה ממש בציבור. מתי התחלת לשמוע שמדברים על הפרעות קשב בציבור? נגיד ב5 שנים האחרונות? נניח. 3 עד 5 שנים האחרונות בערך התחיל להיות הרעש. עכשיו תעשי חשבון, כל מי שנגיד גמרת בית ספר בגיל 18, כן. והיום הוא מגיל 23, לא דובר בכלל. כן. לא שזה לא היה ידוע, בארץ זה ידוע כבר נגיד 15 שנה יותר בחוגים המקצועיים, אבל מבחינת השדה, התחילו לדבר על זה בביש הגדול הזה מלפני 5 שנים. אז כולם מפוספסים, אפשר להגיד כולם מפוספסים. ראיינתי פעם בחור אינטליגנט בצורה יוצאת דופן, שהובחן כבעל הפרעת קשב וריכוז בגיל יחסית מבוגר, שתיאר את התחושות שלו כל השנים של אני לא שווה ואני מטומטם, ואין הסבר לזה שהוא בעצם, הוא מבין את החומר, אבל אין לו שום יכולת לעשות עם זה שום דבר. בסופו של דבר הוא בחוץ, משחק כדורגל בהפסקות, והוא על סף סילוק מבית הספר כל יום שני וחמישי. זה מותיר בך שריטה מאוד עמוקה אם אתה לא מאובחן. שריטה מאוד עמוקה, והיטבת לתאר את זה כאיזשהו תיאור קלאסי, והשריטה בעיניי היא הבעיה הכי גדולה של ההפרעת קשב. והפרעת קשב, אני תמיד אומרת שהיא איזושהי בעיה. יש לו גודל מסוים כמו לכל מיני בעיות בחיים, אבל ההתנפחות שלה מעבר לעצמה היא פשוט לא פרופורציונלית בצורה קיצונית, כן. בגלל השריטות שזה עושה, בגלל שלא מבינים ולא מודעים. אז נציל לתת לי איזו רשימת מכולת של דברים שמרגיש מבוגר שיש לו הפרעת קשב וריכוז שלא הובחנה. אוקיי. מה הוא יתאר לך? הוא יתאר לי קודם כל שהוא קם בבוקר, ואיך שהוא קם בבוקר, לא משנה באיזה שעה, קודם כל הוא יהיה אחר. לא משנה אם הוא גם קם 3 שעות לפני הזמן שהוא צריך, הוא יהיה אחר. בשעה הראשונה, השנייה שמדברים איתו, שהוא נמצא, אל תדברו איתי. הוא עצבני, הוא עוד לא מתאושש בכלל, הוא עוד לא במציאות. אז הוא בטח אומר שהוא לא איש של בוקר. הוא לא איש של בוקר, בדיוק. בלילה לעומת זאת, כן, כשהוא כבר ממש צריך ללכת לישון, הוא כולו ערנות ו... דבר שני, הוא מתחיל, כל דבר שצריך לעשות זה אחר כך. אחר כך, וכשמגיע אחר כך הזה, זה בשנייה האחרונה, שהוא נכנס ללחץ, עולה לו אנדרנלין, וזה מה שזה דרך אגב נוירולוגית עושה, ואז הוא יכול להיות יותר מרוכז, ואיכשהו לסיים את הדברים בשנייה האחרונה. אבל הכל בשנייה האחרונה, אבל הלחץ הזה, אם אני אספיק או אני לא אספיק, כל הזמן מסתובב בלחץ. אנשים מאוד חרדתיים, נוטים למצבי רוח משתנים, את יכולה לפגוש אותם 5 פעמים ביום, בשעות אחרות, כל פעם תפגשי בן אדם אחר, במצב רוח אחר. למה? הוא לא יודע. או באופוריה כזאת, פתאום יש לו מצב רוח נהדר, פתאום קרה משהו הכי קטן, כן. התמוטט העולם. הנושא של האימפולסיביות, הנושא הזה של אנחנו מדברות, את מדברת איתי, אני מתפרצת לך לתוך הדברים. כי אם אני לא אתפרץ לך לתוך הדברים, עוד שנייה, אני לא אזכור מה אני מדברת. ועדיף שאני זה, וחוץ מזה כבר מזמן הבנתי את הרעיונות שלך, כי המוח שלהם הוא חד וחריף ומהיר. ועוד לא הספק להגיד חצי משפט, הם כבר יודעים מה את רוצה להגיד, ודי, נמאס להם, משעמם להם, בכלל הכל משעמם להם, ונמאס להם כל כך. ואיך זה משפיע להם על החיים? כל האפיונים האלה. זה מה שנקרא מהשנייה שהם פותחים את העיניים, כולל כמעט בשינה, אני חושבת, זה משפיע, אין דבר שלא מושפע. למה אין דבר שלא מושפע מהפרעת קשב? משום שהפרעת קשב זאת הפרעת איזון. המילה הפרעת קשב היא מילה מאוד מצאה. כי הבעיה של הקשב, להקשיב, זה רק סימפטום אחד קטן מתוך כל האוסף. זה לא בעיית קשב. זה בעיה של איכות חיים, של חוסר יכולת לבסט ולאזן את המחשבות שלך, את הרגשות שלך ואת ההתנהגות שלך. מה אני מתכוונת? למשל, לחשוב. כשאת חושבת, את צריכה לחשוב בעיקר את הדברים העיקריים, לא להתעסק בטפל, אצלהם זה מאוד מאוד קשה. את צריכה לחשוב בקצב סביר שלא יטוסו לך המחשבות ואז הם יתבלבלו לך.
הכל טס אצלם או תקוע אצלם. המחשבות שלהם לא מאוזנות. הרגשות שלהם, כמו שאמרתי לך לפני רגע, לא מבוסתות. או שהם, משהו קטן קורה להם, יש הצפה רגשית נורא נורא גדולה. כן. קשה להם לבסט את זה, וזה בסיס של החיים. אין משהו יותר בסיסי מהחיים, מהיכולת שלך שכל רגע קורה לך משהו, ואת מבסטת את עצמך. ואותו דבר בהתנהגות. את צריכה לשקול את ההתנהגות שלך, לבחור את ההתנהגות שלך, להחליט החלטות. אצלם זה בום, בום, קופץ. אחר כך חושבים, רגע, למה עשיתי את זה? ולא תמיד יש הסבר. ולא תמיד יש הסבר, ועוד לפני שבכלל חשב מה הוא רוצה להתנהג ולמה, הוא כבר התנהג אותה, הוא כבר קנה דברים מיותרים, הוא כבר פתח את הפה שלו על הבוס באופן מיותר. כמה האנשים האלה הצליחו להחזיק למשל זוגיות לאורך זמן? כי בזוגיות כשאתה אימפולסיבי, וואי וואי. זה אומנות גדולה, הזוגיות הזאת. אומנות גדולה לכולנו. בואו נסתכל על זה. ממש נקרא, ללא קשר, יש לנו הפרעת זוגיות קולקטיבית, ממלכתית. אבל במסגרת זה, אני תמיד אומרת שאם אחד יש לו הפרעת קשב, השני חייב להבין אותו, להבין את העניין הזה. אם הוא מה שנקרא אומר לו, טוב, מה עשית היום? עוד פעם לא הספקת לעשות כביסה ומה עשית? רק בישלת מרק ונגמר לך כל היום? הזוגיות הזאת לא תשמור אהבה. בהנחה שהוא יודע, אבל... לא, זה גם אם הוא יודע, הרבה פעמים הוא אומר את זה כי נמאס לו. אבל אם הוא לא מבין את זה, והוא באמת חושב שהיא עצלנית, והוא באמת חושב שהיא איזשהו סיפור כזה, הזוגיות הזאת, היא אולי תחזיק מעמד פונקציונלית כאילו, אבל היא לא תחזיק מעמד באהבה. מתי האנשים האלה באים לאבחון? תראי, מה שקורה, שנורא נורא קשה להביא אותם לאבחון. הם חושבים... שככה הם, זה האופי שלהם. לא, הם חושבים שככה זה אצל כולם. מה שנקרא, זה כמו שעיוור לא רואה צבעים, נגיד עיוור צבעים, לא יודע מה זה לראות צבעים. כן. הם חושבים שכולם מרגישים ככה בחיים, והם לא מבינים שזה סבל ייחודי שלהם, שאפשר גם לעשות עם זה משהו עצום עם הסבל הזה, ולהוריד אותו במינונים גדולים מאוד. אז הם לא באים לבחון, חושבים שהם מסתדרים, וזה גורלם, וממילא שום דבר לא ישתנה, ואני כבר מבוגר, ומה קרה, חיים גם ככה, לא סוף העולם. כל מיני ניחומים ונחמות שחבל, שירה חבל, הם כל כך יכולים לשדרג את החיים שלהם. כן, איך? בצורה דרמטית, זה לא... אני תמיד אומרת, מה ההבדל בין כל מיני אנשים עם כל מיני פגיעות? נגיד ככה, אפילו פגיעה פיזית ברגל, אתה הולך לשיקום, שנתיים אתה עושה תרגילים, עשית עוד 2 פסיעות. פה את מתחילה את הטיפול, את יוצאת, בן אדם נולדת מחדש, אנשים אומרים נולדנו מחדש. מה זה טיפול? כמה זמן הוא עורך? קודם כל, הם לא טיפולים ארוכים יחסית, זה לא דינמיקות על ספת הפסיכולוג, ממש לא, כי אנשים האלה גם בתוך טיפול חייבים פרקטיקה, חייבים לראות שהנה מחר בבוקר אני עושה משהו אחד קטן שאף פעם לא הצלחתי לעשות בחיים. אז מה כולל הטיפול? אז הטיפול כולל בעצם איזשהו, במרכז שאנחנו הקמנו, אני רוצה להגיד את זה, שהקמנו מרכז שנקרא דרך מהות, במכללת סמינר הקיבוצים, לטפל ולעשות את כל המהלכים הנכונים של הטיפול. שזה אומר, קודם כל להזמין את הבן אדם, ולשמוע בכלל איך אתה חי. מה שנדמה לך שאתה חי, אולי זה לא החיים שאתה צריך לחיות אותם בצורה הזאת. ואולי יש דברים מסוימים שאתה חי נפלא, ודווקא בזכות היצירתיות שלהם, את יודעת, והחוכמה שלהם, הם עושים המון דברים. ומהירות החשיבה. ומהירות החשיבה יש להם גם המון יתרונות, לא חס וחלילה לאבד אותם. יש אנשים, דרך אגב, שחושבים שאם הם יתחילו לטפל, ילך להם לאיבוד היתרונות האלה. ואני אומרת להם, ההפך, בדיוק ההפך, הם יתפרצו, ירימו את התקרה. היתרונות האלה שהם עכשיו הרבה מוחלשים, בגלל כל החסרונות האלה שלא הכרנו אותם. אבל איך בפועל את מרימה את היתרונות האלה? את חושפת אותם? אני חושפת אותם על ידי זה שקודם כל הבן אדם עצמו צריך לראות אותם. אנשים עם הפרעות קשב בעיקר רואים מה הם לא, ויש להם דימוי עצמי מאוד נמוך והערכה עצמית נמוכה, ובמסגרת זה הם מסתתרים ומתחבאים ולא מעיזים להוציא את הדברים שלהם. הם בכלל לא יודעים שזה נמצא. זה מפתיע אותם לגלות את כל הכישרונות. אז קודם כל, להסתכל על עצמך, לראות את הכישרונות שלך, לטפל בדברים שחוסמים את הכישרונות שלך לצאת החוצה. והחסרונות האלה לפעמים ממש טיפשים, כמו אני לא יכול להיות מנכ"ל טוב כי כל הזמן אני מאחר, וכל הזמן אני לא כותב את המסמכים, ואין לי סבלנות לשמוע את האנשים, וכל הדברים האלה, אז אני לא יכול להיות מנכ"ל מצוין, שלמרות שיש לי כישרון רעיונות יצירתיים, ואני מאוד אסטרטג טוב, שזה מאוד מאפיין. זאת אומרת, אתם לא ממש מצליחים לפתור את הבעיות שמהן סובלים אנשים עם בעיות קשב וריכוז,
הוא עדיין ימשיך לאחר, הוא עדיין ימשיך... לא, ממש לא. אז איך לא? אז יש כמה שיטות. השיטת העבודה היא שיטה של משולבת. זאת אומרת, יש גם את הטיפול התרופתי, שהטיפול התרופתי מצמצם, בזמן השפעת התרופה, הוא מצמצם את הבלגן. בראש. זה ריטלין? ריטלין והרבה כדורים חדשים אחרים שאנשים בכלל לא יודעים שהם קיימים. הם מכירים רק את המושג של ריטלין. יש המון כדורים הרבה יותר נינוחים והרבה יותר שאפשר... אם זה לא עובד, אז אפשר למצוא כדורים מסוג אחר. במבוגרים גם ריטלין מוריד את התיאבון? האמת שלכל אחד זה עושה השפעה, אבל בדרך כלל בזמן הריטלין זה מוריד את התיאבון. יש המון בחורות שראיתי אותן מתחתכות, משהו לא נורמלי, כתוצאה מהשימוש. גם נהיו מפוקסות וגם חתיכות. זה פשוט ווין סיטואשן. וגם יפות, תאמיני לי, יש לי מטופלות. יש לי מטופלות שאני פשוט לא מאמינה, כאן נעשו יפות מאז הטיפול. יש משהו שיוצא מהבן אדם שקורן. שהוא מממש את הפוטנציאל, זה נשמע נורא חינוכי, אבל זה נכון. את יודעת מה? אבל זה לא רק זה. להזמין תור למספרה לבחורה עם הפרעת קשב, זה לא קורה. ללכת לקנות בגד, אין לה סבלנות לקנות בגד כמו שצריך. לאפר את עצמה, אפילו דברים הכי בסיסיים, ללכת לעשות בדיקות רפואיות, אין לה סבלנות, אין לה זמן, יש תור, הולכים מהתור, אז זה סגור, לא חוזרים, וכל הטיפול והטיפוח עצמי, כי לקחת את זה לנקודה הזאת, היא גם נפגע, כל דבר בחיים נפגע. אז תחשבי בראש על אחד המטופלים שלך ותתארי לי את החיים שלפני ואחרי הטיפול, ומה הם שונים. אוקיי, אז אני אספר לך על מטופל שהוא בן 50, שאם היית מסתכלת עליו מבחוץ, היית אומרת, אתם לא נורמלים, מה זה הפרעת קשב פה? זה הבחור הזה, הוא גם מצליח, הוא גם מהנדס, הוא גם עוסק בשיווק, הוא גם יש לו עסק והוא יזם עצמאי, הוא היה תלמיד טוב בבית ספר, אף פעם לא אמרו לו, יש לך פוטנציאל, הכל טוב ויפה. כאילו, הוא לא ידע, הוא לא חושב שיש לו מצוקה. ואז הילדים שלו, בגיל איזשהו גיל, פתאום התחילו לדבר שהילדים שלו יש הפרעות קשב, הוא התחיל להרגיש שהוא נורא דומה. היה לפחות נורא דומה לילדים שלו. ואז מה שהוא עושה, אומר, אני אלך לאבחון ואני אנסה לראות מה קורה לי שאני לוקח את הכדור. ורק אז הוא הבין והתחיל לשחזר את המצוקות שלו. הוא אומר, נכון, אני קיבלתי בבית ספר 85, נגיד, בציונים, כן. אבל התלמידים שאני לימדתי אותם, וידעתי יותר טוב מהם, הם קיבלו 95. והייתי תמיד מתוסכל, ותמיד הסתרתי את התסכולים האלה, ותמיד הרגשתי לא טוב. ובתור בעל עסק, הוא תמיד בישיבות, למשל, סיפר לי שבישיבות הוא לא נתן לאף אחד לא לקום, לא לעשות קפה, לא לצאת, לא לדבר. זה היה מפריע לו. כי זה מפריע לו. היום הוא אומר, אני יושב בישיבה, אני תכליתי, אני מרוכז. טוב שאת מרוכזת, כי הפעלתי את הספר. כן. אז הוא לא הפריע לי ולא ראיתי את זה בכלל. הוא תכליתי והוא מרוכז. הוא אומר, אני גם עשיתי כל כך נוח לסביבה, כל כך הרבה יותר נעים להיות אותי, אני רגוע, אני יכול לממש דברים הרבה יותר בגדול ממה שקודם. כל החיים שלי שנו, אבל לא ידעתי את זה. לא חשבתי בכלל על העניין הזה לפני שהתחלתי את הטיפול. עכשיו, מעבר לזה, הרבה מאוד אנשים, הטיפול התרופתי לא מספיק להם, זה כאילו רק תחילת הדרך. כי יושב שם שריטות מאוד גדולות, יחסים עכורים עם כל מיני אנשים שצריכים לסגור חשבון, שיטות למידה שהם לא למדו, ואיך לומדים, ואיך מנהלים יומן, יש כאלה שלא פתחו, לא נגעו באצבע במקלדת מרוב פחד. זאת אומרת, יש המון דברים שצריך להתחיל לעבוד עליהם, אבל המוח מתנרמל, אני אומרת. התחלנו את התוכנית מלדבר על זה שאפשר לחנך אנשים גם עד גיל 70, אז זאת אומרת, אפשר לשנות אנשים ולפתור להם בעיות של קשב וריכוז, גם אם הם חלפו את גיל ה-20, 40, אפילו 50. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. אני רציתי רק להגיד, כי קודם דניאל אמר שבכל גיל אפשר לשפץ אנשים. היה לי קצת התקוממות, הוא לא כאן על המשפט הזה, כי אני חושבת שבכל גיל בן אדם יכול לשפץ את עצמו. אנחנו לא מחנכים ולא משפצים. אנחנו מזמנים אנשים להיפגש עם עצמם ולתת לעצמם את ההזדמנות לאיזשהו שיפוץ עצמי. אני לא מחנכת אנשים בני 40 ו-50. אני נותנת להם את ההזדמנות, ופשוט כואב הלב שלא לוקחים את זה. אז הנה, אולי ייקחו את זה אחרי הדברים שלך. נראה. תודה רבה לך, דוקטור נעמי וורנברנד. אחרי הפרסומות נתכנן בתבונה את גיל הפרישה שלנו, וגם איך בונים אתר אינטרנט, והאם אפשר לעשות את זה לבד, נענה אחרי הפרסומות.